ילד זה בן השש צריך לצאת לשחק עם חבריו. במקום זאת, הוא הפך לאחרונה לאחד האקטיביסטים לזכויות אדם בסין, וכנראה גם לצעיר ביותר. פאנג עומד לפני שלט המתאר את חטיפתם הבלתי חוקית של שני בעלי עסקים, שהם הסבים המאמצים הבלתי רשמיים שלו. I'm protesting the Nan-tong government for illegally kidnapping Grandpa Zhang and Grandma Shu. We'll follow this case until the end and will not give up. על פי ארגון קמפיין זכויות אדם בסין, לג'אנג ג'ון ג'ו ושו יאנג לי יש עסק לעצים בנאן-טונג שבפרובינציית ג'אנג סו. בינואר 2011 הרסה הרשות את המפעל שלהם, ומאז הם עותרים לרשויות בעניין. בספטמבר עצרה המשטרה את הזוג אחרי שהיו מעורבים בפעילויות נגד שחיתות. מה בו, אקטיביסטית שימצא את פאנג פאנג אומרת שג'אנג ושו התייחסו לילד הצעיר כאל נכדם, והוא רוצה שהם ישתחררו. The kid really misses his Grandpa Zhang and Grandma Shu. I took him along to the political and legislative affairs office in Nan-tong. Pang Pang went to the office of the party secretary, sat down on the sofa, and yelled for the party secretary to release his Grandma Shu. מה בו אומרת שבעשרה באוקטובר היא ואקטיביסטים נוספים נפגשו עם בכירים בנאן-טונג, אבל עד כה לא גילו הרשויות היכן עצורים ג'אנג ושו.